הסיפור היומי נמצא אתנו רב שולם, תרומם אותנו. הרבי מנציון אבא שאול, הוא היה גר קומה מעל הרב עובדיה יוסף. תקופה מסוימת. כן. והרב עובדיה יוסף אשתו לפעמים הייתה צריכה לצאת, והייתה משאירה אותו עם הילדים הקטנים לשמור עליהם. אבל הרב עובדיה, מרוב שהוא היה שקוע בלימודו, הוא היה מתחיל ללמוד, והתינוק היה בוכה, יושן, ואז היה מתעורר ובוכה שהוא רוצה אוכל, והוא לא, הוא פשוט לא היה שומע אותו, היה פשוט שקוע בלימודו. מי כן היה שומע? רבי מנציון אבא שאול, לא פעם ולא פעמיים הוא היה שומע את התינוק בוכה, היה יורד למטה, נותן לתינוק בקבוק, מרגיע אותו, יוצא חזרה, עובדיה לא ידע שהוא נכנס, לא ידע שהוא יצא, כל כך ככה שקוע בלימודו. מידות. גדולי ישראל. שר כוח, אפשר שלנו יום נפלא. יום נפלא לכולם.